בכל שנה, לפחות בשש השנים האחרונות, אנחנו עושים לפחות פעם אחת בשנה את האייטם הזה, ואנחנו מדברים על זה שבכל שנה נהרג אדם אחד או שניים מהתנגשות בגמל, אבל הפעם, סוף סוף, אחרי מאבק ארוך מאוד ולא מעט הרוגים, יש גם חדשות טובות, יש שינוי מאוד משמעותי וגם משמח ביחס לשנים האחרונות, אבל עדיין לא מספק. אנחנו כבר נדבר על זה, אז נאמר שלום למאיר דויטש, מנכ"ל תנועת רגבים. ערב טוב, שלום. ערב טוב. אז בעצם, אחרי מצב כזה כמו שאנחנו שומעים, שתאונות מאוד מאוד קשות, שבסופן אין את מי לטבוע, אין את מי להאשים, בעל הגמל נמלט, קוראת בדרך את האוזן של הגמל שעליה יש סימון, וככה אי אפשר להגיע אליו ולדעת מי גרם לתאונה הזאת, כששחרר בעצם את בעל החיים שלו בלי השגחה, בשעה שכל כלב פודל קטן מחויב ברישיון, בהעברת בעלות, ברישום ואפילו בצ'יפ, זה לא היה המצב עבור הבהמות הענקיות האלה שגרמו לכל כך הרבה נזק בכבישים. בעקבות חוק שאתם קידמתם, ועקבנו אחרי זה ממש בזמן אמת, אחרי המאבק הזה, אז החוק השתנה. אז בוא תספר לנו קודם כל מה המצב עכשיו, המצב עכשיו בחוק. אני אקדים, בסדר, אסף, ברשותך, למה זה כל כך חמור על התופעה הזאת? בסוף, הגמל, למה תאונות עם גמלים הן כל כך קשות? בדרך כלל כשיש תאונה עם גמל, אז יש פצועים אנוש או אפילו גרוע מזה. הסיבה היא שמדובר לחיה שהיא שוקרת בממוצע כחצי טון. והחיה היא מאוד מאוד גבוהה. יחסית, כן, המשקל גוף שלה הוא גבוה. כן. הרגליים הם דקות, והמסה של, המסה של המשקל זה גבוה. ואז הוא בדרך כלל פשוט מועך את המכונית לחלוטין, נכון, בדרך שובר כלל, את השמשה, נכון, נכנס פנימה. בדרך כלל כשיש תאונה עם כלב או עם, אפילו עם פרה, המנוע של הרכב הוא זה שסופג את עיקר המסה. Mm-hmm. לעומת גמל, שבתאונה עם גמל, הרכב נכנס מתחת לגמל. כן, מיד שירה. והגמל בעצם קורס על הנהג. אוקיי, אוקיי. אז עכשיו, זה בעצם, זאת הסיבה שהתאונות מסוכנות. בוא עכשיו נדבר על מה המצב עכשיו אחרי שינוי החוק. נכון. אז החוק בעצם קובע שני דברים. שני דברים חשובים. אחד, זה חובה לסמן את הגמל עם שבב תת-אורי, כי מה שהיה קורה זה שהיו גמלים שהיו מסומנים, ובמקרה של תאונה, הבעלים של הגמל היה מגיע מהר לזירת התאונה, וחותך את הסימון שהיה על האוזן של הגמל. ועכשיו השבב, הצ'יפ צריך האוזן, להיות... לא היה דרך להוכיח של מי הגמל. עכשיו השבב צריך להיות בכתף של הגמל. שאי אפשר להסיר אותו בזירת התאונה, לוקח דקות רבות להסיר את השבב. דבר שני, זה חובת העברת הבעלות. אוקיי, כמו שאמרת, כמו כלב, אתה צריך, אם יש לך כלב, אתה חייב, ואתה רוצה למכור את הכלב עם מישהו אחר, אתה חייב לרשום, ללכת ולרשום. אז עכשיו יש חובה, כן. למרות אגב, שהזכרת את השבב בתאונה האחרונה שהייתה, לפני קצת יותר משבוע, וגם בה נהרג מישהו תושב הפזורה, תושב בכפר ביר הדאג', הגיעו כמה חבר'ה, ופשוט העמיסו את הגמל על איזשהו אוטו מסחרי, הגמל, בעצם פגר הגמל שהיה באמצע הכביש, והעלימו אותו, ככה שאפילו את השבב אי אפשר היה לגלות. שירה, רצית כן להוסיף משהו. אפשר רק להגיד משהו, אבל גם השבב הזה היה שבב, אני באתי למשטרת באר שבע, ואמרו לי, הבעלים מתו, זאת אומרת, הם מתוחכמים הבדואים. הם עושים את העברת הבעלות, או עשו, עד אחרי החוק, ואחר כך בעלי אדרים פשוט טענו במשטרה שהם העבירו את הגמל למישהו, מכרו אותו, סגרו את העסקה בתקיעת כף, ואין שום רישום, וככה אי אפשר להאשים אף אחד. מה הבעיה לקחת גמל משוטט ולהעביר אותו למכלאה או משהו כזה? אז גמלים משוטטים, צריך להבין גם שאין כזה דבר גמל שאין לו בעלות. בעלים. כל הגמלים יש להם בעלים, רועים או מגדלי גמלים שאחראים על הגמלים האלה. אין כזה דבר גמל שהוא פרא בטבע, כן. לפחות לא בארץ ישראל. אז בעצם מה הבעיה עכשיו, מאיר דויטש? עכשיו אתם הצלחתם אומר... לשנות את החוק. אז נכון, אז יש שבב לכל גמל, יש... צריך להעביר בעלות וזה נרשם במאגר של משרד החקלאות. אז מה הבעיה? אז הבעיה היא שהרשות הווטרינרית, שהיא זאת שאחראית על הסימון, של הגמלים, היא אחראית על השיבוב, היא גוררת רגליים, לפחות העדכון האחרון שקיבלנו ממנה היה באוגוסט האחרון, כחצי שנה מאז שהחוק נכנס לתוקף, ועד אז שמו רק על כ-300 גמלים שבבים, כן, מתוך כ-3,000 גמלים ברחבי הנגב,
וזה עכשיו מה שבעצם תוקע. זאת אומרת, כל עוד לא שמו את השבבים על כל הגמלים, אז באמת החוק הוא לא כל כך אפקטיבי. אוקיי, אז אני אקריא את התגובה של משרד החקלאות, משפט קצר. אסף, אני רק רוצה לציין גם את תושבי רתמים ואת המועצה האזורית שם של שער הנגב שקידמו את החוק, וגם כמובן חבר הכנסת איתן כבל וחבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' שהובילו את החוק. אוקיי, אז כבר נדבר עם ראש המועצה, ראש מועצת רמת הנגב, נקריא תגובת משרד החקלאות. אומרים, בניגוד מוחלט לטענות תנועת רגבים, משרד החקלאות פועל ללא לאות לאכוף את הנושא. רק בשנה האחרונה משרד החקלאות סימן והתקין שבבים בקרב המעגמלים בדרום, משהו כמו 800 גמלים מתוך כ-3,000, על אף חוסר שיתוף הפעולה מצד האוכלוסייה הבדואית בנגב. כך אומרים משרד החקלאות, הם אומרים שיש להם במילים אחרות בעיות לשכנע את בעלי הגמלים להתקין שבבים בגמלים שלהם, כי מבחינתם ברגע שיש תאונה אז כבר יהיה את מי להאשים ולהביא לבית המשפט עם תביעה פלילית. עכשיו